צניחת עננים, כתבה ריקי זקן. זה לילה עכשיו, להתבונן בכוכב, צהב, מובהב. מפהק, יורד עולה, נכבה ומתגלה. זה לילה עכשיו, כוכב עוצם עיניו. פוקח, ממצמץ, מנסה להישאר ער בכל הכוח, אורו שולח ולישון בורח. בשמיים לכל כוכב מחכה סמיכת ענני נוצות רכה. סמיכה מיוחדת אשר רק אותו בלילה מחבקת. ובבוקר העננים מתפזרים, נעלמת הסמיכה ושווה עם בו החשיכה. וכוכב אורו שולח ולישון בורח.